שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו מתחילים ללמוד מטריצות הפיכות מיוחדות, שנקראות מטריצות אלמנטריות. לא כולם צריכים את הנושא הזה, אז מי שצריך את זה, הנה כמה סרטונים שקשורים למטריצות אלמנטריות. בואו נתחיל. תחילה ניזכר בהגדרה של מטריצה הפיכה, כי מטריצות אלמנטריות יהיו מטריצות הפיכות, אבל זה יגיע בהמשך. A נקראת הפיכה אם כאם מטריצה B, כך ש-AB שווה B, A שווה ל-I המטריצה B נקראת ההופכית של A, ומסמנים B שווה A בינוס 1. כמו שאמרנו, בשיעור הזה נכיר מטריצות הפיכות מיוחדות, ואת התפקיד המיוחד שיש להן בדירוג מטריצות. אז הנה ההגדרה. מטריצה ריבועית E מסדר N על N נקראת מטריצה אלמנטרית. אם היא מתקבלת ממטריצת היחידה, IN כמובן, כי אנחנו מטריצות N N, לכן ניקח את, המטריצ... את מטריצת היחידה, IN, על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת על השורות. מטריצה אלמנטרית מתקבלת ממטריצת היחידה על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת בלבד. בואו נראה דוגמה. אה. אתה רוצה לעשות שתי פעולות? לא, אי אפשר. אם נעשה שתי פעולות אלמנטריות, זו כבר לא תהיה מטריצה אלמנטרית. אתה רוצה אלמנטרית? אתה חייב רק פעולה אלמנטרית אחת. אין ברירה, ככה זה מוגדר. בואו נראה דוגמה. E1 זה 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1. זו מטריצה אלמנטרית. איך אני יודעת? כי תסתכלו. אני יכולה לקבל אותה על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת בלבד על מטריצת היחידה i, 3 על 3. למה 3 על 3? כי e שבדוגמה שלנו היא מטריצה מסדר 3 על 3. בואו נראה. ניקח את המטריצה i, והנה הפעולה האלמנטרית שאנחנו עושים. r1 מקבל r1 ועוד r3. מה נקבל כאן? 1 ועוד 0, 0 ועוד 0, 0 ועוד 1, ולכן התוצאה תהיה בדיוק המטריצה שקראנו לה לא E1. מאחר וקיבלנו אותה ממטריצת היחידה על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת, נקרא לה מטריצה אלמנטרית. הנה עוד דוגמה, בואו ניקח את מטריצת היחידה ונבצע בה פעולה אלמנטרית אחת. אני לוקחת את I3, מבצעת את הפעולה R2 מקבל R2 פחות 3R1. מה קיבלנו? זה פחות 3 זה מינוס 3, 1 פחות 0 זה 1, 0 פחות 0 זה 0, קיבלנו את המטריצה. שורה ראשונה לא נגענו, שורה שנייה מינוס 3, 1, 0, שורה שלישית 0, 0, 1. זהו. קיבלנו את E2, מטריצה אלמנטרית. למה? כי לקחנו את מטריצת היחידה, ביצענו פעולה אלמנטרית, אחת ויחידה, וקיבלנו את E2. המטריצה היא שתיים, אם כך היא אלמנטרית. עכשיו אני רוצה לדעת, האם המטריצה הבאה היא אלמנטרית? בואו נראה מה יש לנו פה. לוקחים את i3 ומבצעים את הפעולה. r3 מקבל, שני r3 ועוד r1. ומקבלים את המטריצה שיצא כאן. אה, אתה אומר שעשינו פעולה אחת? אתה צודק. אכן עשינו פעולה אחת, אבל זהירות. אנחנו עשינו שתי פעולות אלמנטריות. כשאנחנו כותבים R3 מקבל שני R3 ועוד R1, אלו שתי פעולות אלמנטריות כתובות כפעולה אחת. למה שתיים? שימו לב, R3, איזה שינוי עשינו לו? קודם כל, כפלנו אותו בשתיים, זו פעולה אלמנטרית ראשונה. אחר כך, הוספנו גם את R1, זו פעולה אלמנטרית שנייה. סך הכל, שתי פעולות אלמנטריות שעשינו אותן ביחד, ולכן אני מצטערת, המטריצה הזו ממש לא אלמנטרית, למרות שלכאורה זה נראה שעשינו פעולה אלמנטרית אחת. צריך לבדוק לא כמה פעולות אנחנו עושים, אלא כמה פעולות אלמנטריות אנחנו עושים, וכאן עשינו שתיים. בואו נמשיך. Aha, יש לך שאלה, איך נזהה אם מטריצה נתונה היא אלמנטרית? הנה נתתי מטריצה ורציתי לדעת אם היא אלמנטרית. חשבנו לרגע שכן ויצא שלא, איך מזהים אותה? אז דבר ראשון, צריך לוודא שהמטריצה היא ריבועית. אם היא לא ריבועית, היא לא תהיה שקולת שורות ל-I. אם היא לא תהיה שקולת שורות ל-I, היא לבטח לבטח לא תהיה אלמנטרית. אבל מה, שקולת שורות ל-I לא מספיק. שקולת שורות ל-I, זו מטריצה הפיכה. אנחנו רוצים לקבל את I על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת בלבד. רק פעולה אחת. בואו נראה דוגמה. האם המטריצה הבאה היא אלמנטרית? מטריצה 4 על 4, אני לא אקריא אותה, אבל בשביל לקבל את I אני רואה, יש רק דבר אחד שמפריע לי. החמש שנמצא פה. האם אני יכולה באמצעות פעולה אלמנטרית אחת ויחידה להיפטר מהחמש הזה ולהפוך אותו לאפס, ואז אני אקבל את I ואני אדע, הגעתי למטריצת היחידה על ידי פעולה אלמנטרית אחת. אז בואו ננסה. איך אנחנו יכולים לאפס את חמש? בואו נראה מה אנחנו עושים. אני לוקחת את המטריצה E, ואני כותבת, r1 מקבל r1 פחות 5r3. אם אני אבצע, r1 פחות 5 פעמים r3, 1 פחות 0 זה 1, 0 פחות 0 זה 0, 5 פחות 5 זה 0, 0 פחות 0 זה 0. והנה, קיבלתי את מטריצת היחידה על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת. מהי המסקנה? קיבלנו את המטריצת היחידה, ולכן e אכן מטריצה אלמנטרית. אותה שאלה, מטריצה אחרת. הפעם אני רוצה לקבל את, מהמטריצה A הזאת את מטריצת היחידה על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת ויחידה. אז אני צריכה גם להפוך את 2 ל-1 וגם לאפס את 4. האם יש לי פעולה אלמנטרית אחת שעושה את זה? בואו נראה. הנה, לקחתי את A, R1 מקבל חצי R1, מינוס שני r3, חצי r1, חצי פחות 0, זה 1, חצי כפול 2, חצי 0, פחות 0, זה 0, חצי 4, פחות 2, זה 0, חצי 0, פחות פעמיים 0, גם 0. הנה, קיבלנו. אהה. עכשיו אתה כבר שם לב שאלה שתי פעולות אלמנטריות. אמנם כתבנו פעולה אחת, חצי r1 מינוס פעמיים r3, אבל כפעולות אלמנטריות, אלה שתי פעולות אלמנטריות. למעשה, אין פעולה אלמנטרית על שורות מטריצה מהצורה r1 הופך להיות Alpha r1 ועוד Beta rj, כאשר Alpha שונה מ-1, וגם בטא שונה מ-0. אין לנו פעולה כזו. שימו לב, אם בטא שווה 0, רי הופך להיות אלפא רי, כן, זו פעולה אלמנטרית כשאלפא שונה מ-0. אם Alpha שווה 1, נקבל רי הופך להיות רי ועוד בטא רי, זו פעולה אלמנטרית לכל בטא. אבל פעולות מהסוג AlphaRI ועוד Beta RJ אין לנו, זה רק שילוב של שתי פעולות. לכן פעולות מהסוג הזה לא מהוות פעולה אלמנטרית בודדת, אלא שתי פעולות שמבוצעות בו זמנית. ולכן כמובן המטריצה A שקראנו לה A היא לא מטריצה אלמנטרית. זהו חברים, סיימנו. בשיעור הבא אנחנו נראה מה תפקידן המרכזי של המטריצות האלמנטריות. תודה רבה לכם.